קרה לכם פעם שהכנתם ישיבה בקפידה, ופתאום על תחילת הישיבה שני אנשים התחילו לריב אחד עם השני, וזה לא היה ברור מאיפה זה מגיע, וכל מה שתכננתם קרס? בעצם כשאנחנו חושבים על זה, זה די הגיוני, כי רוב מה שקורה בקבוצות, בארגונים, בקהילות, מתרחש מתחת לפני השטח. ומה שאנחנו רואים על פני השטח זה איזה תוצר של חומרים שעולים מלמטה. אז אם זה מעניין אתכם לנסות ולהבין ולחקור ולהתבונן על תופעות הסמויות מן העין בקבוצות ובארגונים, אני רוצה להזמין אתכם לסדנת יחסי קבוצות הבינלאומית של אופק, שתתקיים בשבוע השני של פברואר. זה שבוע של למידה התנסותית, שבו כל מי שמגיע הוא גם מתנסה, אבל גם מתבונן על התופעות, כמובן בעזרת צוות מאוד מאוד מיומן, ובתוך השבוע קוראים ניסים. ודברים שלא ידענו שאנחנו יכולים לראות אותם, פתאום אנחנו מסוגלים לראות אותם. אז אם זה מעניין אתכם לבוא ולהצטרף, כל הפרטים נמצאים מתחת לסרטון.